היי, אני חן כהן, אני מובילה את התחום של הפיתוח הארגוני בחברת אליין, ואני רוצה לשתף אתכם היום בשינוי שההיקף שלו 600 עובדים, 4 סגמנטים ו8 חודשים של עבודה. אז מה אנחנו עושים באליין? אנחנו חברה שקיימת 25 שנים, אנחנו חברה מולטי-דיסציפלינרית, שמה שאנחנו עושים זה קשתיות שקופות ליישור שיניים, סקנרים לרפואת שיניים של חלל הפה וכלי קד-קם. ואנחנו צומחים וצומחים וצומחים, ואנחנו שואלים את עצמנו, מה אנחנו צריכות לעשות כדי להמשיך את הצמיחה? והגענו למסקנה שכדי להמשיך את הצמיחה, מה שצריך לעשות זה פשוט לשנות את מודל העבודה שלנו, מודל ההפעלה. מה זה אומר? זה אומר שלכל ארגון יש את החזון ואת האסטרטגיה, ולכל הארגון יש את ה-capabilities. מה זה ה-capabilities? זה הייצור, זה הפיתוח, והשאלה באמצע, מה מודל ההפעלה? מודל ההפעלה זה כמו שוקולד בין שני חלקים של פרוסת הלחם. ושמענו היום בבוקר, יש כל כך הרבה סוגים שונים של מודל הפעלה. המודל שאנחנו בחרנו זה מודל של סגמנטים. מה זה אומר? סגמנטים זה אומר שכל עובד נשאר בצוות שלו, נשאר בדיוק עם המנהל או המנהלת שלו, והדבר היחיד שמשתנה זה שאותו עובד או עובדת משתייך לסגמנט מסוים. לדוגמה, סגמנט שנקרא Future Technologies, הטכנולוגיות העתידיות שלנו. זה סגמנט שאחראי end-to-end על כל הרודמפ של אותו נושא. וזה מה שקורה לאותו עובד, כל הפרויקטים שהוא יעשה קשורים לאותו סגמנט. או סגמנט שנקרא Install Base, כל הסקנרים שלנו ששייכים ככה, שנמצאים אצל לקוחות בעולם, כל הפרויקטים ששייכים לאותו סגמנט. ככה הגדרנו מודל הפעלה שבנוי מ4 סגמנטים. איך עשינו את זה? על ידי 3 שלבים של מודל שינוי. השלב הראשון זה שלב הדיזיין, השלב השני זה ה-dry run, והשלב השלישי go live. נתחיל בדיזיין. כל תהליך שינוי מאוד משמעותי מתחיל בשלב של קומיטמנט של הנהלה. והנהלה שלנו לקחה את הזמן להגדיר איך היא רוצה ככה ולמה היא מתחייבת. אז היא התחייבה ל-can do attitude, היא התחייבה לשקיפות, היא התחייבה להסיר מכשולים, ואפילו לקחה את הזמן לחתום על זה. החלק השני בדיזיין הוא החלק שמדבר על co-creation, ודיברנו גם במצגת הקודמת, ככה דובר על היצירה המשותפת. זה בכלל לא משנה מה הדרגה ומה הוותק, כמה זמן אדם בארגון. אם לאדם מסוים יש ידע שרלוונטי לסגמנט מסוים, הוא נכנס לחדר ועוזר ביצירה הזאת. אני זוכרת את ריקי, זה היה היום הראשון שלה בחברה, והיא ככה נכנסה לסגמנט של היצירה של ה-install base, ואמרתי לעצמי, זה היום הראשון שלה בחברה, איך היא תשתלב? אבל היה לה כל כך הרבה ניסיון בחברות קודמות, שבשנייה שהיא נכנסה לחדר היא כבר הייתה מאוד משמעותית. והחלק השלישי בדיזיין זה לקחת את הזמן ולבנות את הסיפור של השינוי, אבל את כל הפרקים שלו. למה יצאנו לשינוי? מה רצינו להשיג בשינוי? איך זה משפיע על כל אחד מהעובדים? ואני זוכרת שב-16 לדצמבר, אני ממש חוגגת כאן איתכם שנה, סיימנו את השלב של הדיזיין שהוא לקח 5 חודשים. ועברנו לשלב השני, שזה המעבר מהפרזנטציה לחיים עצמם. השלב השני זה השלב של ה-dry run. בשלב של היצירה המשותפת אנחנו זיהינו אנשים שהם ה-change ambassadors, הם השגרירים של השינוי, וביחד איתם עבדנו. הגדרנו מדידה כל שבוע במשך 12 שבועות, זה היה השלב של ה-dry run. זאת אומרת שכל יום חמישי שלחנו להם שאלון, שהם מילאו אותו ביום ראשון וניתחנו אותו, ביום שני נפגשנו. אני אשתף 3 שאלות. שאלנו כמה מהאנשים
הם on board מבחינת השינוי, כמה מתנגדים וכמה עוד לא החליטו. ומה שרצינו לראות שמשבוע לשבוע יותר אנשים ככה on board. שאלנו האם הציפיות ברורות, וגם משבוע לשבוע רצינו לראות, וגם שאלנו על דבר אחד טוב שקרה השבוע, ודבר אחד שאנחנו רוצים להשתפר בו. וכל הזמן מדדנו. ואז אחרי 12 שבועות היינו ערוכים מוכנים ללכת לשלב של ה-Go Live. Go Live זה השלב הקשה ביותר שהיה מבחינתי, כי זה השלב של ה-Let Go. יש כבר מנהלי סגמנטים, יש הנהלות, יש אנשים שיכולים להוביל את השינוי, ואנחנו כל מה שהיינו צריכים כמשאבי אנוש, זה אחרי 12 שבועות לעשות check-in, לבדוק את מדדי ה-KPI שלנו של השינוי ולראות שאנחנו במצב טוב. מה זה אומר? זה אומר שהם לוקחים את הזמן כדי לתכנן מודל הפעלה שמתאים בדיוק לארגון ובדיוק לשלב ההתפתחותי של הארגון, מקבלים מיקוד. המיקוד הזה מאפשר לארגון לזוז בצורה הרבה יותר מהירה. ומה אנחנו למדנו? למדנו שאנחנו במשאבי אנוש צריכים אומץ. אומץ לא רק לעשות פסיליטציה של השינוי, אומץ להוביל את השינוי. מה זה אומר? לקחת את המפתחות של המכונית, לפתוח את הדלת, לשבת בכיסא של הנהגת, ופשוט להוביל את השינוי, לנהוג ולנסוע. תודה רבה.